מכבי חיפה מסתערת על המפעל היוקרתי הזה פעם נוספת. היום אנחנו במשחק הראשון של סיבוב מספר 2. משה פותח לאמצע, טוואטחה עם מבצע נהדר, הכדור שם הולך לאימות בין המגינים הנמוכים קצת של הקבוצה האורחת, והבעיטה הזאת של גולסה לא מוצאת במסגרת. הרבה מבוכה אצל ההגנה האורחת. מכבי חיפה עדיין לא מדויקת. מיקיץ' חוסם את אפשרות ההתקפה של מכבי חיפה, ועכשיו איפה המגן השמאלי? הנה הבעיטה לשער, והנה השער! לא יאומן! לא יאומן! משחק כל כך חד צדדי, ובהתקפה הראשונה, אולי השנייה האמיתית הרצינית של פורס, הם משיגים כאן שער חוץ שאולי אפילו לא חלמו עליו, ואת זה מכבי חיפה לא רצתה לראות. איזה חור בצד שמאל. אז פוקולי נסיים את הפתיחה הלא טובה שלו במשחק הזה, שכללה כמה עיבודי כדור. ואלישווילי על המגרש. חיפה ממהרת, הנה בא כדור רחוק במשה, שוויון אחד בשער הראשון של המשה. מכבי חיפה חוזרת בזמן מצוין בתוספת הזמן. שער אירופי ראשון של המשה. פולסקי מוסר והמשה 2-1. אני לא יודע אם מכבי חיפה תמשיך הלאה בליגת האלופות, אבל הערב הזה הוא הערב של המשה. יפולסקי שמקבל עכשיו כדור בשניים, והסרט השלישי! איזה יופי! אלישע מוקים את יפולסקי מהספסל, והבן אדם פה 5 דקות נותן לו בישול ושער. הנה יפולסקי עם שליטה נהדרת בכדור, משאיר את זה עכשיו, צריך לצאת מעמדת נבדל. גולסה משאיר את זה למשה, המשה שער! 4-1. למה נתנו לנו לחכות 70 דקות? עוד אחד של המשה. סיידו, גולסה רוצה לעשות זה לבד, גולסה מוצא את זה מצוין, מגיע לו השחקן הזה, הילד הזה בן 19, עם משחק מצוין היום, 2 בישולים, ועכשיו גם שער אחד. פעם שלישית שגולסה כובש במוקדמות ליגת האלופות, ו5-1. בדקה ה-69 הייתה תוצאה 1-1 בתוך 11 דקות, 4 שערים. מי חשב שזאת תהיה התוצאה, ושחיפה נאבקה עם 1-1.